היי חברים, ברוכים הבאים חזרה לעמוד שלי. זה רובי הפעם, זה לא רייצ'ל. והיום אנחנו הולכים לעשות לוק, מה שנקרא ז'עלוק. והבאתי צלליות של יוניקורן יוניקורן זה באנגלית, כן. אבל קודם אנחנו נצבע את העיניים בצבע שלה לחיי, ואז אנחנו נתחיל לצבוע. קודם כל נכין את הקרקע, כדי שהכל יהיה אחיד. ואז נתחיל לצבוע עם צבע עמוק של סגול וסגול כהה. כדי לקבל את סוף הרנבו. הרנבו בסוף הוא סגול סגול בעיר. מה זה? נשים טיפקס בעיניים. אני לא יודע מה אנחנו עושים. אז אני צובעת בכל מיני צבעי הגשת כדי להגיע לרנבו, כמו הרנבו שיש על החבילה של הצלליות. היוניקורן, לא רנבו. ומשם זה מה שהוא מפליץ. הוא מפליץ רנבו. טיפטופ וצהוב. הנה, אתם רואים? אנחנו עוברים לאזור הקשת בענן באזור הצהוב. זה מעושן, זה צריך להיות עם אומברה, אומברה מעושן. והנה עיפרון לעין, אם אני שם את זה בעין אני דומע עד מחרתיים. ווואי uh, וואי וואי, וואי, וואי. <laughs> מה זה? כמה דברים. אה, <laughs> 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 תא קפה. מה זה? סומק. זה לא סומק, זה מייקאפ. מייקאפ. זה היה מייקאפ, אז מה זה? מייקאפ עם עיפרון, להדגשת השפם. והשחור בעיניים. מה את עושה, רייצ'ל, אלוהים ישמור. וואי, עוד משהו. כמה שכבות. פודרה, או שימר. או פודרה או שימר. ואנחנו עוזרים לצלליות. זה היה צללית, אז למה שמנו פודרה גם? ו... שימר. עוד פעם שימר? לא יודע מה זה כבר. כמה שימרים ופודרות יש. מה אנחנו מנסים להשיג בזה? מה זה התחלתם לשחק הבוער? זה חדש, לא ידעתי שמשחקים כפות. ולטאץ' אחרון, משהו שקוף, אני לא יודע מה הוא עושה, זה לא עושה כלום, ושוקולד. ותוחם, תוחם, עיפרון, היה בבית ספר לכולם, תעשי עלינו דאווינים אודם, אודם בצבע רגיל של שפתיים. אה, איזה יופי, איזה לוק, איזה לוק, שעלוק. <laughs> ואם אתם רוצים עוד לוקים מגניבים ויפיפים, תירשמו לעמוד שלי. ביי, חברים!